שלום חברים וברוכים הבאים לערוץ היוטיוב של סלמטק. אני שמוליק והמוצר שהגיע אליי לסקירה הפעם הוא השואב השוטף הידני, נרוול S20 Pro. לפני כחצי שנה הכרתי לכם כאן בערוץ את הדגם הקודם, נרוול S10 Pro, שקצר המון שבחים ופידבקים מפרגנים מהמון רוכשים אצלנו בקבוצה, וכעת הגיע הזמן לשדרג ולהתקדם לדגם הבא, נרוול S20 Pro. מדובר בשואב שוטף אלחוטי שמאפשר לכם לשאוב ולשטוף את הרצפה בו זמנית, וכך לנקות בעצם כל סוג של לכלוך שיש על הרצפה בבית. מים, מיץ, קפה, פירורים, דגני בוקר עם חלב, עקבות בוץ, ואפילו דברים מאתגרים יותר כמו פסטה, סלט כרוב וכדומה. במהלך פעולת הניקוי, הנרוול S20 Pro ישטוף את האזור עם מים נקיים ממיכל המים הנקיים שלו בנפח 790 מיליליטרים. יקרצף את הרצפה עם הרולר שמסתובב 550 סיבובים בדקה, יישב פנימה את המים והלכלוך יחד באותה פעולה אל תוך מיכל הפסולת בנפח 670 מיליליטרים, וישאיר לכם בסיום משטח נקי לחלוטין. כלומר, הוא שואב ושוטף את הרצפה באותה פעולה בו זמנית. העיצוב הכללי של המוצר מאוד מרשים, כל הגימורים, הפלסטיקה והפינות העגולות ממש עושים רושם של תכשיט שנמצא אצלכם בסלון, יותר מאשר מוצר שאמור לנקות את הרצפה. אמרתי את זה בעבר גם על הדגם הקודם, ונרוול כמובן ממשיכים באותו קו עיצובי נעים למראה גם הפעם. לנרוול S20 Pro יש ידית אחיזה קלה ונוחה עם משקל מינימלי של 0.8 קילוגרמים. משקל השואב הכולל הינו 4.27 קילוגרמים, אך מרכז הכובד שלו ממוקם בתחתית, כך שלא ממש תרגישו אותו בזמן העבודה. בנוסף, יש לו מעין מערכת הנעה העוזרת למשוך את השואב קדימה בזמן העבודה, מה שבהחלט מוסיף לחוויית השימוש, ולי באופן אישי היה מאוד קל ונוח להפעיל אותו ולזוז איתו ברחבי הבית. מיכל המים בנפח 790 מיליליטרים ממוקם בחלקו האחורי, כך מתאפשר העיצוב המינימליסטי, וכך בעצם גם מתאפשרת אחת האופציות הייחודיות של השואב השוטף הזה. הוא יורד לגובה 0 וממש נכנס מתחת לספות ורהיטים אחרים, מה שמאפשר לכם לשטוף במקומות ששואבים שוטפים אחרים רק חולמים להגיע. על מנת לשטוף מתחת ספות ורהיטים אחרים נדרש גובה מינימלי של 15 סנטימטרים לפחות. המים שבמיכל המים עוברים תהליך של אלקטרוליזה, שזה בעצם תהליך חשמלי המחטא את המים והופך אותם למשמידי חיידקים, עד 99%. מרשים, מתבקש, ויכול אפילו לחסוך לכם בחומר שטיפה אם בא לכם, כי המים כבר עברו תהליך של חיטוי, ואין באמת שום צורך בחומר שטיפה. אבל למי שבכל זאת לא מוכן לוותר על חומרי הניקוי, ואוהב את הריח הנעים של השואב השוטף בבית, תשמחו לדעת שהיבואן מאשר שימוש בכל חומר שאינו מקציף, ושמתאים לשואבים שוטפים, כך שיש לכם מגוון מאוד רחב לבחירה. הנרוול S20 Pro מדבר עברית מלאה, או שפות אחרות אם תרצו בכך, ולאחר שתגדירו את השפה, תראו תפריטים בעברית על גבי צג לד צבעוני ומרשים, יחד עם חיווי קולי בעברית לכל פעולה. מושהה, נא להטות את הידית לאחור כדי לחדש את הניקוי. Zmieniono już na polski. Gealterado para portuguesa. Hij is gewijzigd in Nederlands. Already changed to English. 한국어 전환 완료. เปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้ว Đã chuyển thành ngôn ngữ Việt Nam. כבר שונה לעברית. מושהה, נא להטות את הידית לאחור כדי לחדש את הניקוי. לשואב השוטף נרוול S20 Pro יש 5 מצבי עבודה שונים, ועל כולם ניתן לשלוט מידית האחיזה, עליה יש 2 כפתורים והדק בתחתית. כפתור אחד משמש לכיבוי והדלקה של המכשיר, כפתור שני משמש למעבר בין 4 מצבי עבודה שונים, יניקה, מצב חכם, מצב טורבו ומצב שקט, והכפתור השלישי הוא ההדק. לחיצה ארוכה על ההדק בזמן העבודה תיתן לכם אפשרות למצב מיוחד שהוא סוג של טורבו על סטרואידים, לניקיון ממש חזק של הרצפה ולכתמים ממש עקשניים. לחיצה מהירה כפולה על ההדק תאפשר לכם לבחור אם להשתמש בנוזל שטיפה יחד עם המים, או לבטל את התוספת של נוזל השטיפה למים. מילוי חומר ניקוי אוטומטי כבוי. בואו לרגע נסביר על מצבי העבודה ולמה כל אחד מהם משמש. מצב יניקה, מצב שבו השואב מוציא כמות מים מינימלית ומיועד לשאיבה של נוזלים, בדרך כלל מחדר האמבטיה או כל אזור אחר בבית עם המון נוזלים על הרצפה.
מצב חכם, מצב שבו השואב משתמש בחיישן זיהוי פסולת ובעצם יודע לווסת לבד את עוצמת השאיבה ואת כמות המים הנדרשת, על פי כמות הלכלוך שהחיישן בעצם מזהה על המשטח אותו אנחנו מנקים. שימו לב איך החיישן מזהה שאני עובר עם השואב משטח נקי למלוכלך, ומגביר את המים ואת עוצמת השאיבה בהתאם. מצב טורבו, מצב שבו השואב משתמש במקסימום עוצמת שאיבה, 20,000 פסקל, ומוציא הרבה מים כדי להתגבר על כמות גדולה של לכלוך או כתם עקשן. מצב שקט, מצב שבו השואב עובד על עוצמת שאיבה מינימלית וכמות מים מינימלית, שימושי בעיקר לשטיפה של הבית, אחרי שכולם כבר הלכו לישון. והמצב החמישי, מצב מקס, אותו אנחנו מפעילים על ידי לחיצה קבועה על ההדק, ובו אנחנו מקבלים בעצם סוג של טורבו על סטרואידים. מצב זה חזק פי 5 מהמצב החכם, ומיועד לכתמים ממש עקשניים או לכלוך ממש עקשן, שאתם לא מצליחים להסיר מהרצפה. הסוללה של הנרוול S20 Pro מאפשרת לו עד 60 דקות של עבודה, ולי זה בהחלט הספיק כדי לנקות שטח גדול ולבצע איתו המון ניסיונות וצילומים. הנרוול S20 Pro נע בקלות בבית בזכות מערכת ההנעה האוטומטית העוזרת בשטיפה ודוחפת קדימה את השואב. הוא נכנס בקלות מתחת לרהיטים, ספות ומיטות, וזווית העבודה שלו היא 63 מעלות לצדדים. יחד עם הידית הכלילה היה לי מאוד נוח ופשוט לשטוף גם מתחת לכיסאות ולספות בבית, וזה יתרון סופר משמעותי לשואב שוטף שחשוב לקחת בחשבון אם זה רלוונטי עבורכם. בנוסף לכל זה, המברשת של השואב פתוחה משני הצדדים ומאפשרת לשאוב ולנקות גם נוזלים ולכלוך הצמודים לפאנלים של הקיר, רגליים של שולחנות וכדומה. על גבי ראש השואב יש מיכל ייעודי לנוזל שטיפה בלבד. אנחנו ממלאים במיכל הזה רק חומר שטיפה מבלי לדלל אותו במים, והוא מספיק לכ-40 ימים של שימוש ללא צורך בהוספה מחדש של חומר ניקוי. בנוסף, יש לידו גם חלון שקוף קטן המאפשר לכם לראות כמה נוזל שטיפה נשאר במיכל. במידה ויש בעיה של נשירת שיער או פרווה בבית, תשמחו לדעת שבנרוול S20 Pro יש מנגנון שעוזר להתמודד עם בעיה שכזו. מאחורי המברשת ממוקם מסרק שמונע מהשיער בעצם להיתקע שם, ולי כמובן היה חשוב לבדוק עד כמה זה עובד ועד כמה זה באמת אמין. אז ניסיתי את המערכת הזו עם שיער סינתטי שהיה לי בבית במיוחד לבדיקות כאלה, והתוצאה המאוד מרשימה מופיעה לכם כעת על גבי המסך. שימו לב שהשתמשתי בכמות די מוגזמת לצורך הבדיקה, וגם איתה השואב התמודד בהצלחה, ושום שערה לא נשארה תקועה על המברשת, הכל עבר אל תוך מיכל הפסולת. כל המים והלכלוך נשאבים אל תוך מיכל הפסולת בנפח 670 מיליליטרים, הממוקם בחלקו האחורי של השואב. במיכל יש הפרדה בין מוצקים לנוזלים, ואופן הריקון שלו די פשוט. יש ידית בראש המיכל שעוזרת לשלוף את כל החלק הפנימי שלו די בקלות, ובנוסף הרשת של הפסולת המוצקה ניתנת להרמה כדי לשפוך בקלות את הפסולת החוצה. לאחר שסיימנו את הניקיון, מניחים את הנרוול S20 Pro על עמדת הטעינה שלו לצורך ניקוי עצמי, בו הוא מנקה את הרולרים והצינורות הפנימיים. לחיצה קצרה על הכפתור מקדימה, תבצע ניקוי עצמי ואחריו תפעיל ייבוש לרולר עם אוויר חם. לחיצה של 2 שניות, תבצע ניקוי עצמי
ללא ייבוש של הרולר לאחר מכן. החל ניקוי עצמי וייבוש ברזל. זיהוי חכם מתבצע. התחל לנקות את מברשת הגלגלת והצינורות. במהלך הניקוי העצמי, השואב יוציא מים לסירוגין וישטוף את המברשת והצינורות. אתם תקבלו חיווי על כל פעולה בצג המכשיר, יחד עם שעון הסופר את הזמן לאחור. במהלך השטיפה, הנרוול S20 Pro משתמש במים חמים לשטיפת המברשת, ולאחר מכן חיישן מיוחד דוגם את רמת הלכלוך ויבצע שטיפה חוזרת במידה ויש צורך בכך. בסיום, המברשת תעבור ייבוש עם אוויר חם בטמפרטורה של כ-65 מעלות לצורך ייבוש, חיטוי ושמירה על רכות הסיבים. חיישן חכם יבדוק גם כאן כל הזמן את מידת הרטיבות, וכל עוד המברשת רטובה, התהליך יימשך. בסיום הניקוי העצמי, כל שנשאר לכם לעשות הוא לרוקן את מיכל הפסולת, להעביר בו שטיפה קלה של מים מהברז ולהחזירו למקום. במידה ובחרתם בניקוי עצמי עם פעולת ייבוש, המברשת תמשיך להסתובב בעמדה בשקט עם שעון שסופר את הדקות לאחור. מבדיקה שאני עשיתי עם הטמפרטורה, התקבלו תוצאות סביב 47 מעלות, והרולר בסיום היה יבש לחלוטין ודי חמים במגע. ועכשיו הגענו לחלק שבו אני מספר לכם גם מה פחות אהבתי בנרוול S20, והאמת היא שזה היה די קשה, כי לדעתי הוא בין הטובים והאמינים ביותר שיש היום בשוק, אם לא הטוב שבהם. אז כמובן אני הייתי שמח אם לנרוול S20 הייתה גם תאורה מקדימה, כדי לראות מה מנקים מתחת לספות ולרהיטים. אין ספק שזה היה עוזר, ולדעתי היה נותן לו ציון מושלם. דבר נוסף, הפתיחה של מיכל נוזל הניקוי לא מתאפשרת ללא ניתוק המכסה של הרולר, וזה לדעתי עלול לבלבל משתמשים מסוימים. והדבר השלישי הוא שאין חיבור לאפליקציה, למרות שבגדול אין ממש צורך באחת כזו, כי כבר הכל מובנה בשואב עצמו. עוד פרט אחרון שכנראה יהיה חשוב לכם לדעת על הנרוול S20 Pro, אין בו מצב שאיבה על יבש, זאת אומרת שהוא תמיד מוציא מים, ולא ניתן לשאוב איתו שטיחים למשל מבלי להרטיב אותם. בחלק מהסקירות ברשת אומרים שיש לו מצב יבש, אז דעו לכם שזו טעות, ואין מצב שמאפשר שאיבה יבשה לחלוטין. אז זהו חברים, הגענו לסוף, וזו הייתה הסקירה המלאה שלי לנרוול S20 Pro, שממש נהניתי לעבוד איתו ולהכיר רמה אחרת של גימור וחשיבה מחוץ לקופסה בשואב שוטף. עם שלל היתרונות שלו הוא כבר היום מדורג על ידי הרבה סוקרים ברחבי העולם, כטוב ביותר לשנת 2024, ואני די מסכים עם הטענה הזו. מי שירכוש את הנרוול S20 Pro יתלהב ממנו לא פחות ממני, בגלל המחיר, בגלל איכות הניקיון ובגלל שלל התכונות המתקדמות שיש בו. ובקצרה, אני שוב מזכיר לכם, יש לנרוול S20 Pro זמן עבודה של עד 60 דקות, שאיבה ושטיפה צמוד לקיר משני הצדדים, חיתוך שערות מהרולר, חיישן זיהוי פסולת חכם, ייבוש בעמדה עם אוויר חם ושטיפה עם מים חמים, ירידה לגובה 0, זאת אומרת זווית 180 מעלות לשטיפה וניקיון מתחת רהיטים, ספות וכדומה, שתי סוגים של ניקיון עצמי בעמדה, מערכת הנעה חכמה דוחפת קדימה, תצוגת LED עם עברית וחיווי קולי בעברית מלאה, ידית במשקל של 0.8 קילוגרמים בלבד, גמישות של 63 מעלות לצדדים, מיכלים גדולים של פסולת ומים נקיים עם הפרדה בין מוצקים לנוזלים, מיכל נפרד לנוזל שטיפה, ושקט יחסי לעומת מוצרים אחרים בתחום. בקשר לחומר שטיפה, אגב, אתם לא מחויבים כאן לשימוש בחומר שטיפה של יבואן אחד, אלא רשאים להשתמש במגוון חומרים אחרים שיש בכל סופר, ואפילו של יצרנים אחרים, כל עוד הם לא מקציפים. אתם חוסכים כאן כסף, בוחרים איזה ריח שאתם רוצים לשטיפה שלכם, וכמובן, לא תלויים במלאי של יבואן כלשהו, אלא תמיד יש לכם מלאי זמין בסופר הקרוב. שנייה לפני הסוף אני רוצה לומר לכם תודה רבה שצפיתם, תודה כמובן לחברים באונלייט, היבואן הרשמי של נרוול בישראל, שאפשרו לי לעשות את הסקירה הזו. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לפרגן בלייק ולהירשם לערוץ היוטיוב שלי, זה עוזר לי להשיג מוצרים נוספים לסקירה בהמשך, ועוזר לכם לראות ולדעת איך הם באמת עובדים. אם יש שאלות או משהו לא היה ברור, אתם מוזמנים לכתוב לי כאן למטה או בקבוצת הפייסבוק שלנו. לינקים לרכישה ומידע טכני יופיעו לכם כאן למטה מתחת לסרטון, כולל קופון סודי ושווה במיוחד. תודה רבה חברים, מקווה שנהנתם. יאללה ביי.